יש מחיר, כי רק לחסוך כסף ובדרך לשלם דברים שאתה נחשף אליהם, ולפעמים הם גם ילוו את כל החיים. אז צריך לעשות מה באמת, איפה החיסכון פה. יכול להיות שחסכת כסף ולא התמודדת בלעבוד קשה ולממן את הקירות של שכירות. דרך אגב, אני חושבת שאפשר גם להוזיל עלויות ולגור בתל אביב עם עוד שתי שותפים, ואז השכירות יורדת. יש כל מיני אופציות. Come in, Mr. DJ, in the studio and go voice up one tune. You know what me produce, I'm not ready yet, man. Check me back tomorrow, afternoon. לפני הכל, הקרוון זו הצהרה. אנחנו יודעים לומר כמה כוח נותנת לנו השייכות. אבל פחות מודעים לכמה כוח היא נותנת גם לצד השני. You know what? In a morning, afternoon, in a mid, maybe in a June. Me might as well voice up and tune. Me say me might as well voice up and tune. Because you bouncing but a way down balloon. Mikey Jenna sing about a barber saloon. I say we might as well voice up and tune. כדי לספר מאיפה הכל התחיל, נצטרך לחזור כמה שנים אחורה, לימי בית הספר. יום כיף. היום יש שביתה. הייתי אמורה ללכת לבית ספר. ילדים באים לעולם עם חשיבה חופשית. העולם הוא מה שהוא, ואתה בסדר כמו שאתה. והתמימות הזו היא הכלי שמאפשר לילד לכתוב את הסיפור של עצמו. ואז, ללא שום הכנה מוקדמת, מגיעה המכה הראשונה. נננה, דחפים תוקפניים, כוונות הרסניות, גישה שמתנגדת כלפי הסביבה, נננה, חובה בדידות גדולה, סממנים דיכאוניים, אני בת 10, כן? הנה זה, ללא טיפול אין לשלול הידרדרות במצב. איך הם אוהבים את המשפטים הדרמטיים המודגשים האלה. הלאה, מה עוד יש לנו פה? רוכשת ידע בעיקר בנוגע לעולמה, מנסה להתאים את המציאות אליה, גם במחיר עיוותה, תפיסה אגוצנטרית, נננה, מתחת לממוצע, קושי להפיק פתרון פנימי בעל הסתכלות רחבה, קושי לחוש אמפתיה, שוב עניין ניווט המציאות ושוב עניין האסיר אינו מבטא תובנות של ממש באשר לחומרת העבירות שביצע ואין באפשרותנו להמליץ על שילובו בחברה. בא לך להתחיל בפרק האמיתי חיים או בא לך עוד קצת ככה הגדרות? בגיל 13 השם יודע למה הלכנו שוב? בואו נראה מה יש לנו פה. ננה, דחייה לגבי לימודים, סף תסכול נמוך, מגיבה באדישות, זקוקה לקשר אישי, מביעה ביקורת על דרישות האבחון, כל הכבוד עידן, שוב מתווכחת על ההיגיון במשימה, ואז עושה בלי להבין כלום, אבל אין שום קשר בין השניים. ננה, רמה נמוכה מהממוצע, אי יציבות, איטית, מסויגת במוטיבציה, פיתחה רתיעה מלמידה וקשה יהיה לגייסה להשקעת המאמץ. באמת, מעניין למה. וכדאי ללכת לבדוק שוב שאין לה בעיה במוח. ותגובתה של אמי, עידן פשוט שונאת את הבית ספר. ערב טוב יפי. ערב טוב לכם. ערב טוב לכם. החברה הרב-תרבותית היא חברה שמדגישה את השוני בין אחד לשני ומחזקת אותה. ולכן, על פי התפיסה הרב-תרבותית, אין יותר טוב או פחות טוב. יש כן שונה. מה? שונה ממה? מה עושה אדם שהתרגל כבר שאף אחד לא רואה אותו וכבר התייאש מלבקש? אחד שרוצה לצעוק את מה שאף אחד לא מעיז לומר ולהרגיש את מה שאף אחד לא מעיז להרגיש.
עובר להתבטא דרך יצירה. גם הילדה הזאת בנתה לעצמה עולם שבו מותר לומר הכל. אבל המצלמה. ובעולם הזה היא רואה את עצמה, איך היא מדברת, איך היא זזה. פעם היו צריכים לכבוש את העולם, היו צריכים להיכנס עם טנקים. כיום כל מה שצריך הוא שידור בטלוויזיה, כדי שנתחיל להתנהג כמוהם, לדבר כמוהם, להתלבש כמוהם. כאילו במקום לדאוג לצרכים שלהם, אנחנו דואגים שהם יהיו כמונו. זה דוד בן גוריון שבעצם חשב שהוא עושה טוב לעם, אך הסתבר מאוחר יותר שהוא לא. ביום שישי הכתבה המלאה על דוד בן גוריון, והרי עוד כותרות. מבחוץ הם מגישי חדשות ברמניים. אבל מבפנים הכל רקוב. כל התחת שלי נתיב. אלו הם האנשים שאתם רוצים בטלוויזיה? אנחנו... לא, חשוב. בשישי. באמת תזמינו לפני. שהחדשות. בולדוזר, התוכנית הכי מוחקת בטלוויזיה. למצלמה היא מספרת את הסיפור שלה. את ההכפשה, חוסר שייכות. היא מגחכת את הבושה עד שלאט לאט היא נעלמת לה מהגוף. היא רואה שהרגש יפה עליה, שזה נותן לה עומק ואותנטיות. ואז כל קולות הרקע, על כמה שהיא רגישה מדי, לאט לאט נעלמים. החברה מכירה בזכותו של היחיד, של הקבוצה, לבטא דעות שונות, לשמור על זהות, ואין סולם שמדרג ערכים בהגדרות של עליון או נחות. אחרי הפרסומות, מהי התפיסה הרב-תרבותית ומקומה בחברה הישראלית? מיד נשוב. לא נמאס לכם מכל העושר הזה? ואז, יום אחד זה קורה. היא מרגישה הכי עשירה, רק מלהיות עצמה, ובמלוא העוצמה. אנשים מעריכים אותה ולא על משהו שהיא כפתה על עצמה בכוח. לא על הידע הכללי שלה, על המתמטיקה או על כמה מהר היא רצה, אלא על כוח העל האמיתי שלה. החיים שבנתה סביבה מלאים בערכים שהיא שלמה איתם. היא לא נדרשת לשקר לעצמה ולא לאף אחד אחר. היא מגלה שהיא לא לבד. היא פשוט הקיפה את עצמה באנשים הלא נכונים. והיום היא מחזיקה בגאווה כך שכולם יוכלו לראות את מה שהיא לא הסכימה להסתיר כל החיים. טוב, אני לא אומר שנגמרו הפעמים בהן חוסר הנראות דופק לשוב על הדלת. נשאלתי אולי 6,000 פעם במה אני עוסקת, וכאילו שואלים אותי את השאלה הזאת מהקצה השני של החדר. אני לא מבינה מה זה רלוונטי לכם. הרי בסוף השיחה הזאת אתם הולכים להציע לי עבודה, למה זה רלוונטי? הרי רוב השיחות האלה פשוט נגמרות בכלום ושום דבר בסוף. אז מה הקטע? כאילו רוצים להכיר אותך טוב יותר, אוקיי. אז תשאלו אותי מה אני אוהבת לעשות, תשאלו אותי מה התחביבים שלי, יש לי מלא דברים שאני יכולה לספר לכם. אבל למה כל הזמן זה כאילו השאלות הסטנדרטיות האלה? בת כמה את, מאיפה את, מה את עושה בחיים, כל השאלות וכאילו ממש הרגשתי שאני
ממלאה טופס למס הכנסה כמספר האנשים שפגשתי באותו יום, שזה המון. ובאמת, עם מוטיבציה של בן אדם שנמחק לו הטופס איזה 30 פעם. אני חושב שאת צודקת, יפית, אבל אני אגיד כאוות נפשי. היא מתחילה לבחון את עצמה וביחס לעצמה בלבד. מלאה בסקרנות להכיר מי היא באמת אחרי שהיא משילה מעליה את כל ההגדרות. עכשיו אחרי שאנחנו יודעים מהי תרבות, עולה השאלה הבאה. מהי זהות? אני קולנוענית, התחלתי להגיד אני קולנוענית. איזה קולנוע את עושה? מה, מטעם מי? מטעם עצמי. ואפשר להתפרנס מזה? באופן מסוים, כן. אבל זה מחזיק אותך ביום יום? מה נכנסתם לי לכיס? אני גם כאילו לא מבינה. לבוא ולשאול אותי במה אני עובדת, ואז להתחיל להעביר על זה ביקורת, אם אני כן מחזיקה את עצמי, אם אני כן מקלקלת את עצמי. תגידו, לא הבנתי. למה אני עכשיו צריכה לתת דין וחשבון? לא הבנתי את זה. לא יודעת, איזו תקופה מוזרה. גם כיפית. אבל גם מה זה מוזרה? זה כאילו גורם להם לנתק את הכל רגע, באמת להסתכל עליך כעל מישהו שיש לבחון מחדש. זה אני חושבת אחד הדברים שאני הכי אוהבת בעניין של הקרוון. הייתה איזה מישהי שראיינה אותי לאיזה עבודה, וכל הזמן היא כאילו מין רשמית כזאת נורא, והיא מדברת איתי ברשמיות ומגיבה אליי ברשמיות, ומהרגע שאני שולפת את הקלף הזה, אז אנחנו מפסיקים לדבר על הרעיון עבודה. כל הרשמיות הזאת התפוגגה. גם עצם זה שהיא מתלהבת ממשהו שסיפרתי לה כבר יוצר איזו אינטראקציה מסוג שונה לגמרי. באמת, התחילו לקבל אותי לעבודות על סמך זה שאני גר בקרוון. לא דיברנו על שום דבר על העבודה עצמה, רק על העניין של הקרוון. תהרגו אותי, לא יודעת. הנה, יש מישהו שעכשיו בדיוק עושה סיבוב, מסתכל על הקרוון, וסביר להניח שהוא יעצור לשאול שאלה. והנה הוא עוצר. רוצה לקרוא? לא, ממש לא. אם עכשיו את תעמדי ויעמוד לידך פרארי ויעמוד לידך פורש וזה... שלי. זה כאילו לא רואה מטר. והטסות הנקיות האלה. שפוע עליי, כפרה. תודה. שפוע עליי. את מוזמנת לקפה עם בעלה. אני אשמח. בואי. כל היום אני שומעת אנשים יוצאים ועוברים לי מחוץ לחלון וילדים. הנה אתה רואה? הם ישנים פה למעלה, ויש להם מטבח, ואני יושבת פה אתמול עם הטלפון, עם אמא שלי בטלפון, ואמא שלי שומעת את זה כאילו הם בפנים, כי זה ממש היה בתוך החלון. אפשר לשאול כמה שאלות, הם שואלים, ואז לא מחכים לתשובה, הם פשוט שואלים את השאלות שלהם, זה תמיד מקסים. שייכות לא צריכה להיות מותנית בלהפקיד את השליטה אצל מישהו אחר. אף אחד בעולם הזה לא יודע יותר טוב ממך מה נכון לך. זה התפקיד רק שלך, לתת לך קול. שקר לא אוהב שמתשאלים אותו. אז התחלנו לפחד לשאול. הסכמנו לחבות את הרדאר שלנו, את המצפן, ומאז אנחנו מחפשים את האמת דרך סממנים מלאכותיים. לחברה שלנו יש כוח עצום. אם כל אחד מאיתנו יעודד את הסביבה שלו לשאול, להעיז, לחוש. מי שרוצה לסלול דרך חדשה, תעודדו אותו, הוא יסלול אותה גם עבורכם. אנחנו השמש ולימדו אותנו לחשוב שאנחנו הירח. אין צורך להוכיח כלום לאף אחד אחר, והקיום שלנו לא באמת תלוי בזה. ומי שנכשל זה זה שלא מבין למה אתה הכי מדויק לעצמך וליקום.
החדשות הרעות הן שאף אחד לא בא להציל אותנו. החדשות הטובות אבל, שחרור הוא לא מגיע עם אישורים. Yellows and greens collide, seeing life with eyes open wide. אני רוצה להוסיף, סלח לי חיים. סלח לי שאני רוצה להוסיף. מי שואל אותך? אז אתמול תפסה אותנו האזעקה במקום החדש שהגענו אליו. אני לא אוהבת בכלל את מה שהיה פה. זה לא טוב לי בגוף להרגיש ככה.